דהמש, דהמוש ي... או דהמש? דהמש, יישוב שסובל, uh, היו לו הרבה הבטחות שלא קוימו. אני רוצה לספר לכם שזה יישוב בדואי uh, על הציר שמוביל uh, מרמלה, נדמה לי שמספר הציר זה 44, מרמלה לכיוון uh, תל אביב, ממש בין uh, לוד לבין ראשון לציון, היישוב הזה הולך וגדל. אלה לא אזרחים מקוריים במקור, במקום הזה, הם לא ישבו בו מעולם. אבל הם התנחלו בו. ולכן, כשאני מסתכל על מה שקורה בדרום, רבותיי, הדבר הזה... דהמש זה אדמות שלהם, צריך להכיר 아, בהם. אני... אגב, אה, אה, טיל פגע אה, בדהמש ונהרג אה... אה, תושב המקום, והמדינה הבטיחה אני... ולא, ולא ביצעה. אני מציע אה, לזכור שהטיל הזה שוגר על ידי ערבים. בסדר. שפ, שפגעו בערבים אחרים. אבל מישהו נהרג. ניסו לפגוע ביהודים. ניסו, ניסו. מישהו נהרג? אני מצר על זה שמישהו תביע לפחות אמפתיה. אני מצר, אמרתי. אני מצר על זה שמישהו נהרג. אתה יורד עליהם, אבל אני מציע שאנחנו נסדיר את העניין, ואני נותן את זה כדוגמה להשתלטות הבלתי-חוקית שהחלה בשטחים בדרום והולכת צפונה. התוצאה של המציאות שאנחנו מתארים, של אוכלוסייה שיש לה למעשה בעיות מאוד חמורות של תשתיות וגם של דברים אחרים.